מתוך הוקרה לאנשים שנשארו פה, מגיע להם גם איזשהו סטנדאפ קטן, כי באמת, אתה יודע, אנשים טרחו ונשארו עד השעה הזאת. למה לכם? אגב, ברצינות אני שואל. לא מצחוק עכשיו, אני אומר, למה לכם? נער הייתי חבר הכנסת קאט, אבל עדיין לא זקנתי, ואני ראיתי דברים. אני מציע לסיור שלושה קאצים. שלמה קאץ, ישראל קאץ ויעקב קאץ. רק קאץ. אני... אך תמיד דופקים את הספרדים. נקבע השבוע היום, נעשה סיור, נהיה עם פשוטי העם, נרד, נלך, נבדוק, נקבעו לזה במקום רב-קאב, רב-קאץ. חשבתי עוד דבר, סיטי בנק בנו את סיטי פאס, סליחה, אבל הם גם סיטי בנק, זה בסדר, הם גם סיטי בנק. סדר גודל של 105%. סדר גודל בחישוב מהיר. לא יודע, מישהו ברשויות המקומיות שרציתי לעשות משהו פטור מארנונה אמר שאני לא יודע חשבון. יום אחד יבוא לפה לוי. אתם לא יודעים מי זה לוי, אני אגיד לכם. לוי זה הנכד שלי בן השנה. ויום אחד הוא יבוא לפה לכנסת ויראה שזאב ביאלסקי, חבר הכנסת, הגיש הצעת חוק שזכתה לתמיכה מלאה פה בכנסת. עכשיו אני לא רותחת, אני כבר הפכתי להיות הרגש. אני שומעת, אבל יש לי מערכת קירור. בוא בבקשה, קח מפה את בקבוק המים. זה בסדר, יש לי מערכת קירור, אתם יכולים להיות רגועים. רק שאלה שיהיה ברור. מי גברתי? סליחה, עורך הדין ארז שלו. את קיבלת רשות דיבור? לא? אוקיי, סליחה. תם סדר היום, ישיבת הכנסת נעולה.